שלום חברים, הפעם נדבר לגבי למה בן אדם אוהב דברים מסוימים ולא אוהב דברים אחרים, או למה מישהו אוהב אתכם ומישהו אחר לא אוהב אתכם. אז הרבה פעמים בן אדם אוהב משהו שעושה לו טוב, והוא לא אוהב את מה שעושה לו רע. זאת אומרת שאם אתם אוהבים משהו זה כי הוא עושה לכם טוב, אתם לא אוהבים משהו זה כי הוא עושה לכם רע, מישהו אוהב אתכם כי אתם עושים לו טוב, לא אוהב אתכם כי אתם עושים לו רע. אבל מה שצריך לדעת שיש עוד תופעה שהיא עובדת ככה, לפעמים בן אדם אוהב דברים שמזכירים לו משהו אחר שהוא אוהב. ובן אדם נגיד שונא דברים שמזכירים לו דבר אחר שהוא לא אוהב. לדוגמה, נגיד גבר שאוהב בחורה, ואז הוא מתחיל לאהוב דברים שמזכירים לו אותה. או נגיד גבר ששונא בחורה, ואז הוא מתחיל לשנוא דברים שמזכירים לו אותה. ככה זה עובד. ברגע שאוהבים מישהו, מתחילים לאהוב דברים שקשורים אליו, דברים שמזכירים אותו. אם אוהבים מישהו והוא שונא משהו מסוים, מתחילים לשנוא את מה שהוא שונא, מתחילים לאהוב את מה שהוא אוהב, מתחילים לאהוב את מה שמזכיר אותו, מתחילים לא לאהוב את מה שגורם לשכוח אותו. אותו דבר הפוך, אם לא אוהבים משהו, אז מתחילים לשנוא את מה שמזכיר אותו, מתחילים לאהוב את מה שגורם לשכוח אותו, מתחילים לשנוא את מה שהוא אוהב, מתחילים לאהוב את מה שהוא שונא, וכולי וכולי, שזה תופעה של המוח. ולמה זה ככה, זה עוד נושא בפני עצמו, שזה בגדול נושא של הזדהות עם האני. יש בזה הרבה סיבות, אחת הסיבות לדוגמה זה נגיד נקרא הזדהות האני. ברגע שאתה אוהב מישהו, ברגע שמישהו אוהב מישהו, הוא רוצה להרגיש קרוב אליו, ברגע שהוא רוצה להרגיש קרוב אליו, הוא מתחיל לאהוב דברים שהוא אוהב, שונא דברים שהבן אדם השני שונא, ואז על ידי זה נגיד הוא מרגיש קרוב אליו. בגדול, כי בן אדם שאוהב מישהו, רוצה להתקרב לבן אדם שאותו אוהב, אז הוא מתחיל לאהוב את מה שהוא אוהב. או אם אתה שונא משהו, אז אתה רוצה להתרחק ממנו, ולכן אתה תשנא את מה שהוא אוהב, תאהב את מה שהוא שונא, כדי להרגיש רחוק מהדבר שאותו אתה שונא, וכו' וכו'. וזה בעצם אומר, חברים, שלפעמים בן אדם אוהב משהו, בגלל שהמשהו עושה לו טוב. אבל לפעמים בן אדם אוהב משהו, לא בגלל שמשהו עושה לו טוב, אלא בגלל שזה מזכיר לו משהו אחר שעושה לו טוב. זאת אומרת, לדוגמה, אתה יכול לאהוב מישהו לא בגלל שהוא עושה לך טוב, אלא בגלל שהוא מזכיר לך משהו אחר שעושה לך טוב, ואז אתה משליך את האהבה שלך כלפי הדבר האחר, כלפי אותו בן אדם או כלפי אותו אובייקט שאותו אתה אוהב. אותו דבר הפוך, בן אדם יכול לכעוס על משהו, או לשנוא משהו, או לא לאהוב משהו, לא בגלל שבאמת הדבר הזה רע, אלא בגלל שזה מזכיר לו משהו אחר שאותו הוא לא אוהב. עכשיו, מה שצריך לדעת, שיש פה עוד היבט בפרשה הזאת. זאת אומרת, לא רק שבן אדם יכול לאהוב משהו שמזכיר לו משהו אחר שאותו הוא אוהב, במידה והמשהו האחר זה משהו ממשי, אלא בן אדם יכול לאהוב משהו שמזכיר לו משהו דמיוני אחר שאותו הוא אוהב. אני אסביר מה הכוונה. שימו לב, נגיד גבר יוצא עם בחורה, ונניח שהיא בלונדינית. נניח, אני סתם ממציא, גבר רוצה עם בחורה, והוא אוהב אותה, והוא מת עליה, והכל טוב. למה? כי הוא עושה לו טוב. והיא בלונדינית, נניח. ואז מעכשיו הוא מתחיל להתאהב בחורות בלונדיניות. בסדר? למה? כי בחורות בלונדיניות מזכירות לו את האקסית המיתולוגית שהיא הייתה בלונדינית, ואז כשהוא נמצא עם בחורה בלונדינית, הוא מתחיל להרגיש שהוא נמצא מהאקסית המיתולוגית וכו' וכו'. זה סתם הייתה דוגמה, ומי שלא אוהב את הדוגמה, בעיה שלו. אז בקיצור, גבר שנגיד היה עם מישהי שמאוד מאוד היה לו טוב איתה, והיא הייתה בלונדינית, ואז בגלל זה הוא התחיל להתאהב בצבע בלונד, נניח. עכשיו, זה בעצם מקרה שבו בן אדם אוהב משהו, הוא אוהב את הצבע הבלונד, כי זה מזכיר לו מישהי בלונדינית שהוא מאוד מאוד אהב אותה. אבל יכול להיות מצב נוסף. יכול להיות מצב שהוא נגיד היה עם בת זוג, שהיא נגיד הייתה בלונדינית, ולא היה לו טוב איתה. לא היה לו טוב איתה, היה לו רע איתה. אבל הוא דמיין בדמיון שלו שיכול להיות לו טוב איתה. והוא התאהב, הבן אדם התאהב לא באקסיט שלו, אלא בפנטזיה שלו על האקסיט שלו, באקסיט שלו, בדמיון שלו. זאת אומרת, זה לא בהכרח שהוא היה לו משהו טוב עם מישהו אחר או עם משהו אחר, ואז הוא מתאהב במה שמזכיר לו את הדבר האחר, אלא הוא מתאהב ואוהב דברים שמזכירים לו דמיון שיש לו. זאת אומרת, נגיד שהוא הייתה לו שכנה, ניתן דוגמה, הייתה לו שכנה בלונדינית, ולא היה לו שום דבר עם השכנה הזאת, ולא היה כלום כי אין כלום, אבל הוא דמיין שהוא נמצא עם השכנה הזאת, ובדמיון שלו שהוא היה עם השכנה הזאת, היה לו מאוד מאוד טוב. והשכנה הזאת הייתה בלונדינית, ואז הוא מתחיל להתאהב בבחורות בלונדיניות, כי הן מזכירות לו את השכנה שלו, אבל לא היה לו שום דבר עם השכנה שלו.
אבל פשוט הוא, יש לו דמיון על השכנה שלו, והבחורות הבלונדיניות שהוא פוגש, הן מזכירות לו את הדמיון שיש לו לבחורה הבלונדינית השכנה שלו. ואז יכול להיות שהבן אדם מתאהב במשהו, בגלל שזה מזכיר לו משהו דמיוני שבכלל לא קרה במציאות. ככה זה עובד בהתאהבויות. רוב המערכות יחסים, חברים, דרך אגב, בן אדם מתאהב במישהו, לא בגלל המישהו, אלא בגלל שהוא מדמיין איזה משהו על המישהו. עכשיו ניתן דוגמה נוספת. נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם שאין לו אבא. נניח בחורה שאין לה אבא. ניתן דוגמה מכיוון הפוך. ואז היא יכולה להתאהב במישהו, לא בגלל שהוא מזכיר לה את אבא שלה. נניח שאין לה אבא, נניח שאין לה אבא רע. אבל היא יכולה להתאהב בו בגלל שהוא מזכיר לה את האבא שהייתה רוצה שיהיה לה. זאת אומרת, נגיד שיש בחורה שאבא שלה התעלל בה, אבל היא מדמיינת שיש לה אבא שאוהב אותה. ואז היא תתאהב בגבר שמזכיר לה את האבא הדמיוני שהיא מדמיינת שיש לה. זאת אומרת, היא מדמיינת שבמציאות יש לה אבא רע, או אבא שלה מת, או מה שזה לא יהיה, או מיכל היא לא מכירה את אבא שלה, אבל היא מדמיינת שיש לה איזה אבא שאוהב אותה, ויש מישהו שמזכיר לה את מה שהיא מדמיינת. ואז הוא הדבר הכי ממשי לדמיון שלה. הכי ממשי שקרוב לדמיון שלה. זאת אומרת, נגיד בן אדם מדמיין משהו שהוא רוצה אותו, אז הוא מתאהב בדברים שהם ממשיים, שהם קרובים לדבר שאותו הוא מדמיין. גם ככה עובדת התאהבות. אותו דבר גם לגבי שנאה. נגיד שיש בן אדם שבחורה שאנסו אותה, אוקיי? ואז היא נגיד לא רוצה גברים שמזכירים להם את הגבר שאנס אותה. זה נגיד הגיוני. אבל יכול להיות מצב אחר. שנגיד אתה בחורה שפחדה שיאנסו אותה, לא אנסו אותה, היא רק פחדה שיאנסו אותה, ועכשיו היא לא אוהבת גברים שמזכירים לה דברים, סיטואציה מסוימת שבסיטואציה הזאת היא פחדה שיאנסו אותה, כי זה מזכיר לה את מה שהיא פחדה שיקרה, למרות שזה לא קרה. זאת אומרת, מישהו יכול לדמיין, נגיד שצוחקים עליו, וזה עושה לו מאוד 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 רע, וזה לא קרה מעולם, לא צחקו עליו, אבל הוא דמיין שצוחקים עליו, וזה עשה לו מאוד מאוד רע, ועכשיו הוא מתחיל לסנות דברים שמזכירים לו את הדבר הרע שהוא דמיין שיכול לקרות לו. זאת אומרת, למרות שזה לא קרה לו, אבל זה קרה לו בדמיון, והוא שונא דברים שמזכירים לו את הדמיון השלילי שלו. בקיצור, חברים, תהיו מודעים לתהליך הזה. למה זה רלוונטי לדעת את זה? כאשר אתם אוהבים משהו או שונאים משהו ורוצים להבין למה, תדעו שיש את האופציה הזאת. לא בהכרח בגלל שזה עושה לכם טוב או רע, אלא בגלל שזה אולי מזכיר לכם משהו או מישהו הממשי או דמיוני, או משהו דמיוני שאתם אוהבים או שונאים. אותו דבר הפוך, אם מישהו אוהב אתכם או שונא אתכם, לא תמיד זה כי אתם עושים לו טוב וכי אתם עושים לו רע, אלא בגלל שהוא מזכיר לכם משהו, אתם מזכירים לו משהו שהוא טוב, שהוא רע, שהוא מדמיין, שהוא זה. וככה עובד המוח האנושי. והסיפור שזה הרבה יותר מתוחכם מה שנדמה, כי מה שקורה זה שנגיד בן אדם מתאהב במישהו שמזכיר לו משהו אחר, אז בגלל זה מתחיל להיות לו טוב עם הבן אדם שאותו הוא אוהב, אז אחר כך הוא מתאהב במשהו שמזכיר לו את המשהו שמזכיר לו, ואז כבר נהיה לו טוב, ואז הוא מת, וסיפורים, וככה נוצרים לופים וכל מיני סיפורים ועניינים. אז כל אחד מוזמן עם עצמו לבדוק מה הדברים שהוא אוהב, ולבדוק למה אני באמת אוהב את זה, כי באמת זה עושה לי טוב או כי זה מזכיר לי משהו אחר. ולמה אני באמת כועס על משהו? למה אני משהו, נגיד שמישהו תופס אותך ברחוב ונופק לך מכות, למה אתה באמת כועס עליו? מה הכעס? כי הוא הכאיב לי, כי הוא פגע בי, כי הוא השפיל אותי. זאת באמת האמת, או שאולי בסופו של דבר זה מזכיר לכם משהו אחר בכלל בתת מודע שקבור עמוק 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 בתת מודע, שאתם ממש לא רוצים אותו, ובגלל זה אתם כועסים על הבן אדם שמרביץ לכם, משפיל אתכם וכו'. והאם באמת יש דבר כזה? אז כמובן שיש דבר כזה. אז עכשיו אני אעבור לחלק המיסטי ואני אסביר פרספקטיבה אחרת. כל הדברים הטובים שקורים בעולם, בסופו של דבר בן אדם אוהב אותם, כי בתת מודע זה מזכיר לו את זה שהוא פעם היה אלוהים, וזה שהכל היה כרצונו. וכל הדברים הרעים שבן אדם לא אוהב אותם, זה בגלל שזה מזכיר לו בתת מודע, את זה שבסופו של דבר הוא לא אלוהים, והוא מתגעגע לזה שהוא היה אלוהים, ואז את זה שהוא עצבני על זה שהוא לא אלוהים, אז זה מתבטא דרך זה שמשהו נגד רצונו. שזה כמובן מי שרוצה להעמיק, יכול להיכנס לאתר ולהעמיק, שזה נושא אחר, אבל תדעו שיש היבט כזה. מדע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך נוצרת התאהבות, השלכה רגשית, השתקפות רגשית, איך נוצרים רגשות, לחזור להיות אלוהים, איך נוצר כעס, למה מישהו אוהב אותי, למה מישהו כועס עליי, למה מישהו שונא אותי, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מדע נוסף, שיהיה בהצלחה.